לך אינטרנט, ונראה מה היית עושה. פייסבוק, נראה מה תעשה. אתה לא היית קורא מסילת ישרים. מה חובת האדם בעולמו? ומה מגמתו שעושים את פניו? נכון או לא? אתה היית נופל יותר מהבן שלך. מה זה לא חוכמה להגיד אני בגילך? א' זה לא רלוונטי, ב' זה לא נכון, ג' זה מעצבן. ד' אמרו חז"ל, אל תדון את חברך עד שתגיע. במקרה דנן, מי זה חברך? מי זה חברך? הייתם. למדתי מה. את כל הזמן, אני בגילך, לא הייתם, מה זה? מה זה שקופה? את כמו קריקטורה. למה את אומרת לה את זה, אמא? את מעצבנת אותה, היא תמרוד בך עוד יותר, היא תתרגז עלייך. לא תגיד להם את המילים האלה. עד רבה, תסבירו להם כמה הם חשובים, תסבירו להם שהם מיוחדים, תפסיקו להגיד להם, אתם עוד ילדים. די. די, די. זה מרגיז אותם. א', הם לא ילדים. נכון שבחינה נפשית הם נשארו קצת ילדים, זה אמרנו בהתחלה, אבל זה אני מלמד אתכם, אבל אתם לא תגידו להם את זה. למה אני לא אוהב שבהרצאות יש לי ילדים? כי הם שומעים מה אני אומר לכם. וזה מסוכן. זה בינינו, זה פה בתורים בדלתיים סגורות, זה בינינו. אבל כלפיו, אל תגידו אתה עוד ילד. עד רבה, אתה בוגר. אני מצפה ממך להרבה יותר, אתה מסוגל. נעודד אותו, נגיד לו דברים טובים. הוא רוצה להרגיש שהוא מרכז העולם? תגידו לו, אתה מרכז העולם. חז"ל אומרים לעולם יאמר אדם בשבילי נברא העולם. תסבירו לו שהאדם זה נזר הבריאה. הוא מעל החיות והעופות והכל. האדם הוא שפיץ של הבריאה. כל העולם נברא בשביל האדם. מתי האדם הראשון נברא? בהתחלה או בסוף? למה אלוקים ברא את האדם? בסוף של הבריאה. למה לא בהתחלה? אתם יודעים למה? להגיד לו שכל מה שבראתי, כשבא אדון לבעל הבית נכנס לבית, עכשיו בונים את הבית? לא. בעל הבית נכנס כשכל הבית פיקס והשולחן מוכן והאוכל מזוג. אז בעל הבית נכנס. מי בעל הבית של העולם? האדם. תסבירו לו שמיוחד. חשבתם פעם גם הילדים, בחורים, 12-1 בלילה, הולכים ברחוב, שורקים, כללים, צועקים. למה? למה הם צועקים ברחובות? אנשים פותחים את הפיסים, לך מפה פושע, זורק עליו עציץ. אל תיגע בי, אני אתה יודע. מה קרה? למה הם צועקים? למה? חשבתם למה? למה? מה הם רוצים להרגיש? אנחנו. הרגישו שקוקו עבר. למה הוא? למה צריך להרגיש אותך? אני אדם מיוחד. אני לא סתם בן אדם. תבינו מה עומד מאחורי זה. אני לא סתם. נכון שמקללים אותו, צועקים עליו, זורקים עליו, מסבירים למשטרות, אבל זה סוג של צומי גם. קללות זה סוג של צומת לב. יש לו דיאלוג עם ההוא למעלה, ואני אעלה אליך. אני עברתי פה. הוא אוהב את זה? תנו לו את זה. בדרך כשרה. כמו שיצעק ברחוב אני מיוחד, תסבירו לו, אתה מרכז העולם. לעודד אותו, להתייחס אליו. כל הזמן להגיד לו שהוא מיוחד. הוא רוצה לשמוע את זה. איך הוא יצעק ברחוב שיגידו לו את זה? תעודדו אותו. שאלה, חבר'ה, אל תענו לי מהר.